היי, שלום וברכה. אנחנו באנו עכשיו מי' שבט, יום ההילולה של אדמו"ר הריי"צ ותחילת נשיאותו של הרבי. הרבי סיכם את כל הרעיון של אדמו"ר הריי"צ, את הדרך ואת השיטה, במיוחד של חב"ד, שאדמו"ר הריי"צ הנחיל לנו לעבוד בארבעה דרכים איך לא להתנהג, לא להתעלם מהעולם, לא לעבוד בעולם עבודת פרך, כי אין ברירה, מתוך הכרח, ולא רק להילחם בעולם, ולא לבקש מהשם באמונה ותפילה וברחמים שיעלה לנו את העולם, אלא אנחנו נעשה את העבודה, והקדוש ברוך הוא על ידי זה שאנחנו נעשה את העבודה בשמחה, להאיר, אנחנו יכולים ליצור את קריאת ים סוף, להרים את הדברים שלמטה, לקרב אותם להשם, ואז לגמרי יהיה קל, וזה בעצם מקרב את הגאולה. בסיכומו של דבר, זה בעצם מה שקרה בפרשה עכשיו. כל הסיכום של אדמו"ר הריי"צ על עבודה של חב"דניקים, של עבודה של דרך השם, איך לא לברוח מהעולם, איך לא ללכת עם ראש בקיר ולהילחם בעולם, או מתוך ייאוש, או מתוך רק להתפעל להשם, שהשם ימנע את העיכובים וימנע, אלא אנחנו וייסעו בכוח לעבוד ובשמחה, על ידי זה יש קריאת ים סוף. הרי מה קרה? בואו נראה מה קרה. הרי ביציאת מצרים, פרעה וכל מצרים רדפו אחרי עם ישראל. הגיעו עם הגב לים. המחילתא מספרת שהיו שם 4 דעות איך להתמודד עם הבעיה. גב לקיר, אין לאיפה ללכת, מה לעשות. קבוצה אחת אמרה, בוא נקפוץ לים. מה? הם פחדו, פחד אלוקים, במצרים. קבוצה שנייה אומרת להם, לא, בוא נחזור לעבוד עבודת פרך במצרים. קבוצה שלישית אומרת, בוא נעשה מלחמה. קבוצה האחרונה אומרת, בוא נתפלל להשם. לכאורה, מה ההבדל ביניהם? ועל זה בא משה ומסביר להם, בוא נקרא את הפסוק בפנים, ואומר להם, לאלה שאומרים שרוצים ליפול לים, אל תראו, התייצבו וראו את ישועת השם. ולאלה שרצו לשוב למצרים, משה אומר להם, לא תוסיפו לראות עוד, לא תחזרו לשם. ואלה שרוצים מלחמה, אתם תחרישו והשם ילחם לכם. ולאלה שביקשו תפילה, אין מה לדבר, צריך להמשיך ללכת, וייסעו, לא לעצור. אל תעשו תפילות, שום דבר, קדימה, לבצע את המבצע. 4 של הרעיונות האלה, מקורם בעצם בעבודת השם. מה הרעיון? מה זה לקפוץ למים? עזוב אותי, אני לא אכנס בעולם, מסבך אותי, לא יכול להתמודד, אני במדרש, יתעלה, ילמד. לא הדרך. להישאר בבית הכנסת בבני ברק, ללמוד, לעזוב, לא, זה לא הדרך. או לשוב למצרים לעבודת פרך, מה הכוונה? עבודת פרך ברוחניות, בעבודת הקודש, אין ברירה, חייבים, אז אני עושה את זה, לצאת ידי חובה, ככתוב בשולחן ערוך. אין חיות, אין שום דבר, אתה לא מוציא שום דבר, אתה יוצא ידי חובה. מה זה מלחמה? ראש בקיר, עבודה, גם זה לא הדרך. ומה? ולהתפלל להשם שהשם ישנה את העולם שיהיה לך קל? גם לא הדרך. הדרך בך, בנו. לעבוד, ליסע, בהתפעלות, במצב רוח טוב, ותראה שהעולם משתנה. למה? כי כשאתה עושה את כל הדברים האלה, זה קורה בך. אתה מגלה כוחות פנימיים אצלך, וזה כמו ראי, זה משקף על העולם. כמו שראינו לכל אורך הדרך. מה שאתה עושה, יקרה בחוץ. כל העולם, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם כמו ראי. אתה תגלה כוחות נעלמים אצלך, תראה פתע באופן פלאי, דברים קורים מבחוץ. כמו שסיפרתי לכם כמה פעמים, שאנחנו צריכים לעשות את העבודה שלנו. ובשמחה ולהתעמק, לא לראות את התוצאות בשטח, כי יש הבטחה.
יש הבטחה אם אתה תעשה את כל המוטל עליך, הרי מה כל הבסיס הזה של אמונה בביטחון? אמונה, מה שהקדוש ברוך הוא עושה, הכל לטובה, הכל בסדר. לכאורה ביטחון סותר את זה. הרי אמונה אומרת שגם ייסורים זה הקדוש ברוך הוא, הכל לטובה. אז מה אתה אומר ביטחון שיהיה לך הכל בסדר? כן, שתיהם ביחד שווים. אחד לא סותר את השני. אתה עושה את שלך כקדוש ברוך הוא, אתה מאמין באמונה שלמה, ואתה אומר בטח שהכל יהיה בסדר. לכן זה אומרים העבודה והאיסור. תעשה את העבודה שלך, ובטח 100% יהיה בסדר, ונהיה בסדר. למה? כי פתחת אצלך את העלמות, את הדברים שעד לא היה לפי הטבע שלך, העולם מסתדר בהתאם. אז כמו שבאנו מי' שבט, הרי כל דבר שלומדים היום, צריכים להמשיך אותו לכל השנה, במיוחד שזה הילולה של אדמו"ר הריי"צ ותחילת הדרך של הרבי. אנחנו צריכים להתעמק ולהמשיך את הדרך, גם אם זה לא לפי הטבע שלנו, להתאמץ. הרי גם ההתאמצות הזאת, השיטה הזאת, גם אם זה לא נעים לי, גם לא נוח לי, וזה לא מגיע לפי השכל שלי, סימן שזה האמת. כי זה קשה, וזה לא קפץ לי לראש לבד, סימן שזה הדרך, דווקא בגלל שזה קשה. אני לא, עוד פעם, זה לא ראש בקיר, אבל אם הקדוש ברוך הוא אומר לנו לעשות דבר כזה, בטח יש לנו כוחות לעשות את זה. ורואים את התוצאות, כמו כל הסיפורים שסיפרנו לכם קודם, כמו לבן אדם שבא לרבי לבקש ממנו לסגור אחד הפרויקטים שלו, אז רבי לי לא, תעשה הפוך, תפתח עוד פרויקט. למה? איך זה יכול להיות? כשאתה מגלה כוחות נעלמים אצלך, יש בשטח משתנה הדברים לטובה החוצה. לכן לא להתייאש, דווקא להגביר עבודה יותר עבודה טובה, בשמחה ובחשק גדול. יום טוב.